כן, אין ספק, היה לכם משדר מיוחד מאוד. תודה לך, שרה, שאת מעבירה אליי את השידור. אנחנו כאן עם המשדר המרכזי, אנחנו מתחילים. שלום לכם, ערב טוב ושבוע טוב. אנחנו כאן עם המשדר המרכזי עד השעה 9. נתוני התחלואה בקורונה ממשיכים להדאיג. אתמול הובחנו 1,414 חולים חדשים. במקביל, מאז אמש נפטרו עוד 6 חולי קורונה, ומספר הנפטרים הכולל מהנגיף עומד על 406. מיד נהיה כאן עם רעיון מיוחד עם שר הבריאות יולי אדלשטיין, ובהמשך יתארח כאן השר לביטחון הפנים אמיר אוחנה. בינתיים נמשכים חילוקי הדעות בוועדת הקורונה של ההגבלות החדשות שיוטלו על הציבור. הנה דברים שנאמרו שם הבוקר. שלום לשר הבריאות יולי אדלשטיין. שלום וברכה. פרופסור ברבש, ככל הנראה, יהיה הפרויקטור לענייני הקורונה. מה היו תחומי האחריות שלו? עדיין זה לא סופי. יש עדיין מגעים עם כמה אנשים טובים וראויים. כל עוד שזה לא נחתם, כל עוד שבאמת הבן אדם לא נכנס לעבודה, אני רואה את זה כלא סופי. יש כרגע עדיין מספר מועמדים טובים וראויים כולם, לכן אני מאוד נזהר מלזרוק. כן, זה היה קטע מתוך הרעיון שישודר בהמשך. אנחנו רואים עכשיו שלום, ערב טוב לך, הלל ביטון רוזן. אתה פגשת את שר הבריאות יולי אדלשטיין. אנחנו נשדר את הרעיון הזה בהמשך, אבל לפני שנגיע אליו, אולי עיקרי הדברים נכון לשעה הזו מוועדת הקורונה, מה ההחלטות שעולות שם כרגע? כן, אז קודם כל, הדיון המרכזי היום בוועדת הקורונה הוא שוב פעם, האם הכנסת תפסול את החלטות הממשלה. אמר שר הבריאות, הוא ממש לא אוהב את זה, וגם לא הבכירים במשרדו. מבחינתם מדובר בקרב שהם נמצאים בו, ויורים להם בגב. זה ציטוט של שר הבריאות, אנחנו גם נראה את זה בהמשך. שאגב, זה היה סוף שבוע שלם של חוסר בהירות מוחלט. הנחיות שהונחתו, הנחיות שבוטלו, הציבור נשאר לא דבר אפל. בדיוק, למשל, אם זה ענף המסעדנות, ששם היה באמת הבלגן הגדול ביותר, ראש הממשלה ביחד עם בני גנץ בסופו של דבר החליטו בסופו של יום כן לאפשר להם עד שני לפנות בוקר לפתוח מסעדות. יתרה מכך, היום הדיון שוב פעם, זה חדרי הכושר, זה הבריכות, זה המסעדות, האם לאפשר אותם להמשיך ולהתקיים. ועל הדברים האלה הממשלה ומשרד הבריאות מצד אחד אומרים לא לחלוטין. יתרה מכך, אני גם יכול לתת עוד איזשהו ספוילר לקראת הרעיון. שר הבריאות אומר, אם החבילה הזאת שהבאנו, אותה חבילה שכרגע מבקשת ועדת הקורונה לפסול, לא תתקיים ולא תתקבל, לא תתבצע, תוך ימים הדיון יהיה על סגר כללי. חשוב לציין, בארבעה ימים האחרונים 31 נפטרים במדינת ישראל, מספר החולים הקשים מעל 230, ומספר הנדבקים כמובן ממשיך לעלות, ובעיקר אחוזי החיובים לנגיף הקורונה מסך הבדיקות. כשהיום הלל חברי ועדת הקורונה מבקשים להחריג את חופי הים, וזוכים גם לרוח גבית מסגן שר הבריאות יואב קיש. כן, הם באמת זוכים לרוח גבית. סגן שר הבריאות יואב קיש באמת בעניין הזה הוא מסכים עם הוועדה, ובאמת הם בוחנים האם ואיך ניתן לאכוף את זה. יש איזשהו קושי על הממשלה שכל פעם חוזרים עליו, זה עניין האכיפה, שבסופו של דבר גם אם נניח החליטו שבחופים מסוימים יהיה אפשר לקיים רחצה עם מגבלות מסוימות של כמות אנשים שנמצאים בחוף הים, בסופו של דבר הרשויות המקומיות אומרות לא מתפקידנו לאכוף, משרד הבריאות רוצה לאכוף, אנחנו לא יודעים איך לעשות את זה, תביאו אתם פקחים, תעשו את זה. אז זה באמת איזשהו משהו שמנסים למצוא עליו את עמק השווה. יתרה מכך, כמובן שהנושא המרכזי בוועדת הקורונה זה יושבת ראש הוועדה, יפעת שאשא ביטון, שאנחנו מדווחים על כך מגורמים מספיק בכירים במפלגת הליכוד, שאם היא תמשיך בדרך שלה ותתנגד להחלטות הממשלה, ככל הנראה העומד בראש הממשלה, בנימין נתניהו, יפטר אותה מתפקידו. כן, כשלפי שעה מסתמן הלל שפרופסור גבי ברבה שמונה להיות הפרויקטור הבא. כן, אז באמת לגבי העניין הזה, אני יכול להגיד לך ששר הבריאות דאג להגיד לנו כבר בתחילת הרעיון, עדיין אין החלטה סופית, יש מספר מועמדים טובים, מובילים, אני לא רוצה לפגוע באף אחד, ייתכן שזה יהיה בסופו של דבר פרופסור גבי ברבש, אבל את ההחלטה אנחנו נקבל או היום או בזמן הקרוב.
כל הדברים אנחנו מיד נראה ברעיון עם השר אדלשטיין. כן, כשבינתיים לילה, אחרי לילה סוער של הפגנות, ונראה שאנחנו עם הפנים קדימה וההפגנות עומדות להימשך. כן, אז באמת ההפגנות זה היה אתמול העניין המרכזי. לצערנו, גם במשך השבוע האחרון, היינו עדים להפגנות אלימות של מפגיני שמאל, שהפרו את הסדר, שהכו שוטרים, שכיללו ואף הסיתו הסתות חמורות. דגלי אש"ף אנחנו ראינו באותם הפגנות ומחאות, שככה הם היו באמת סוד הדבר. יתרה מכך, אנחנו גם כמובן נשמע את השר לביטחון הפנים בהמשך המהדורה מדבר, אבל יש איזשהו דבר שאם אנחנו שנייה חוזרים לעניין הקורונה, ההפגנות האלה בסופו של דבר הם מוקד הדבקה עיקרי. אם זה מחוץ לבלפור, אנחנו ראינו בכל השבת וגם לפני כניסת השבת, כן. את אותם מפגינים פשוט נמצאים שם, לא כולם עוטים מסכה בלשון המעטה, ויתרה מכך, אנחנו גם ראינו אותם לא נשמרים במרחק הנדרש, וכבר אנחנו זוכרים איך זה הסתיים. כשהיה חולה מאומת, כאמור, בהפגנה בכיכר רבין, ואנחנו נהיה בהמשך עם כתבה שמסגמת את ההפגנות, אבל לפני כן, הממשלה אישרה היום את תוכנית המענקים לכל אזרח בגובה 6 מיליארד שקלים. ראש הממשלה בנימין נתניהו יכנס הערב, מכנס את הקבינט הכלכלי כדי להחליט על מנגנון חלוקת מענקי הקורונה החד פעמיים. כאמור, ארז צדוק, הפרשן הכלכלי שלנו, היו לא מעט ביקורות על התוכנית, איפה זה עומד עכשיו? כן, ליטל, ערב טוב. המענק בגובה 2,000 עד 3,000 שקלים למשפחה ו-750 שקלים ליחיד לא יגיע אל חשבונות הבנק שלנו. בעקבות הביקורת הציבורית, צריך להגיד הצודקת על כך שהמענק היה אמור להגיע לכל אחד ולא רק למי שנזקק לו. מה שנשאר מהמענק זה המסגרת של 6 מיליארד שקלים עלות שחולקו בצורה אחרת. מי שאמור לקבוע את הקריטריונים הם 4 אנשים, ראש הממשלה בנימין נתניהו, החליפי גנץ, שר האוצר ישראל כץ ושר הכלכלה אמיר פרץ. לאחר שהם יקבעו את הקריטריונים, זה אמור להיות עד מחר, המענק יובה, המענק החדש צריך להגיד, יובה להחלטת הממשלה ולאחר מכן לכנסת. צריך להגיד למי שאין לו כספים מיותרים בחשבונות הבנק, אל תוציאו על חשבון המענק הזה כסף, תחכו עד שתראו שהוא נכנס לחשבון הבנק שלכם, כי אנחנו יודעים כבר איך זה עובד בממשלה הזאת ובכנסת, הדברים לא עוברים חלק. סימני המיתון ניכרים היום גם במחירי הסחירות של נכסים מסחרים שיורדים ב10%, חוזרים בעצם למחירים של 2013. מעבר לזה, הפעילות העסקית שנמוכה כבר היום ב10% ממה שהיה לפני המשבר, צפויה להמשיך ולהידרדר בעקבות ההגבלות החדשות. גם שיעור האבטלה והחל"ת שעומד היום על 21% אמור לגדול בשבועות הקרובים, הכל עקב ההגבלות החדשות של הממשלה. כן, תודה רבה לך, ארז, ואנחנו ממשיכים איתך, הלל, כאמור, מתעדכנים נתוני הקורונה, מספר המונשמים ממשיך לעלות. כן, אז כרגע משרד הבריאות מוציא עדכון לא פשוט, 6 נפטרים מהבוקר, אנחנו עומדים על סך הכל 409 נפטרים במצטבר, שבעצם אנחנו מדברים על 37 נפטרים רק ב4 ימים האחרונים, אבל הנתון המרכזי ששווה לשים אליו לב זה 254 חולים שמצבה מוגדר קשה. מי שזוכר את הנאום פתיחת המשק של ראש הממשלה ברביעי למאי, שבו הוא בעצם הציב את זה כאיזשהו קו אדום, שלאחריו אנחנו נלך לסגר, ולפי מכלול הנתונים הזה של 8% חיוביים מתוך 19,000 בדיקות, ככל הנראה, אם אני מעריך נכון, וגם מה ששמענו היום משר הבריאות, מדינת ישראל תידרש להחלטות קשות אף יותר כבר בימים הקרובים, ככל הנראה. כן, הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך. אנחנו כאמור יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך נהיה עם הרעיון המלא עם שר הבריאות יולי אדלשטיין, גם השר לביטחון הפנים אמיר אוחנה יתארח כאן באולפן. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו כאמור ברעיון שמקיים היום שר הבריאות יולי אדלשטיין עם כתבנו הלל ביטון רוזן. אומר שר הבריאות, אנחנו נמצאים כעת במצב חירום. הנה הרעיון.
שלום וברכה. פרופסור ברבש, ככל הנראה, יהיה הפרויקטור לענייני הקורונה. מה היו תחומי האחריות שלו? עדיין זה לא סופי. יש עדיין מגעים עם כמה אנשים טובים וראויים. אני בכלל חייב לומר שמה שקצת מאכזב, שאני לאורך כבר כמה זה, 10-12 יום שאנחנו מדברים על הנושא הזה, שומע כל מיני שמות שנזרקים לחלל האוויר. המינוי של ברבש לא סופי. אנחנו, כל עוד שזה לא נחתם, כל עוד שבאמת הבן אדם לא נכנס לעבודה, אני רואה את זה כלא סופי. יש כרגע עדיין מספר מועמדים טובים וראויים כולם, לכן אני מאוד נזהר מלזרוק שמות, כי אחר כך נוצר רושם שמישהו יותר טוב ממישהו אחר, ופרופסור ברבש הוא אדם סופר ראוי והוא באמת אחד מהם. אני מאוד מקווה שבאמת, כמו שאתה הנחת, שעוד הערב או מחר אנחנו נודיע, אבל אני גם לא רוצה לעשות עוול לאותו אדם טוב וחשוב שיבוא. נוצרה איזושהי ציפייה שכאילו כרגע שום דבר לא קורה, אתה יודע, זה כמו סוג של נוסעים שיושבים במטוס והטייס עדיין לא הגיע, הוא יגיע תכף המטוס ימריא. העבודה מתרחשת יום יום, זה לא שיבוא הפרויקטור ומחר לא תהיה קורונה, ולא שיבוא הפרויקטור וימציא שיטות שאף אחד לא שמע עליהן. יבוא אדם טוב וראוי לתכלל יותר טוב, לנהל יותר טוב, להדק את כל המערכות, ואנחנו ניתן לו את כל הגיבוי לנושא הזה. התחושה בקרב הציבור הישראלי היא שהגל הראשון נוהל בצורה טובה יותר מהגל השני. גם המספרים שאנחנו רואים, שיאים נשברים בכל יום מחדש, בארבעה ימים האחרונים, מאיפה זה נובע? א', הגל הראשון נוהל באמת טוב מאוד באמצעות סגר. אנחנו עשינו כל מאמץ, וגם אני, לא להגיע לסגר כללי, מתוך הבנה ברורה שפעם אחת המשק ספג מכה קשה, פעם שנייה המכה תהיה עוד יותר קשה. אני דרך אגב, במשפט הזה לא מבטיח שלא נגיע לזה. כל פעם כשאני רואה מאבקים למען ענף זה או אחר, או תחום זה או אחר, אני אומר, חברים, לא מבין מה אתם נלחמים. אתם נלחמים למען סגר כללי במדינה, או מה קורה? לא שאני לא מבין את מצוקת העסקים. ואני כשר הבריאות, כשמביא לממשלה המלצה לסגור משהו, אני גם מצפה שהיד השנייה של הממשלה תיתן להם ודאי שיפוי, פיצוי, סיוע, על מנת שאנשים ירגישו שלא שכחו אותם. אבל אני חושב שהשוני בין הגלים הוא בכך שאנחנו מנסים להחזיק את המשק פתוח ולהילחם בקורונה. לא תמיד זה מצליח. יכול להיות שהשינוי בצמרת המשרד היא זו שפוגעת בהתנהלות שלו? אני לא חושב שהשינוי על עצמי קשה לי להעיד, אז אני אגיד שמגיע אחד כמו פרופסור חזי לוי עם ניסיון בכל תחום אפשרי של רפואה, כולל ניהול משברים, לנהל את המשרד, אז זה יכול לפגוע במשהו, ויצמר את המשרד, יצמר את המשרד. אנשים אמנם נופלים מן הרגליים, כי הם כבר כמה חודשים בצו 8, אבל עובדים לא רע. אבל אני אגיד לך, יש קשיים אובייקטיביים בכל התהליך. הממשלה בגל הראשון פעלה מהר. למה היא יכלה לפעול מהר? כי הכל היה מה שמכונה תקשחים, תקנות לשעת חירום. הייתה מתכנסת ממשלה גם בשעת לילה, הייתה מחליטה, זהו, אין יותר. עכשיו זה צווים שמגיעים לאישור הכנסת, עוד פעם. אני האחרון שמזלזל בפיקוח פרלמנטרי, בעצמי צעקתי 7 שנים שחייבים את זה. אבל זה מאוד במצב כזה של בעצם מלחמה. זה מסבך את התהליכים, מעריך את התהליכים, יוצר עוד יותר בלבול ותסכול בציבור. אתה יודע, שומעים ברדיו, בטלוויזיה, הממשלה החליטה, לא יודע מה, לסגור חדרי כושר. אבל מה, מסתבר שזה צריך עוד אישור. זה יעבור או לא יעבור. וזה יוצר עוד יותר תסכול. אדוני השר, אני רוצה לשאול אותך שאלה. סגן השר, יואב קיש, אמר לפני זמן קצר שהתחושה היא, כפי שהייתה במלחמת יום הכיפורים, הטנקים צובעים על רמת הגולן ולא מגיעה תגבורת. אתה מסכים עם התחושות האלה? א', אנחנו נמצאים במצב חירום. עזוב את ההכרזות הרשמיות של הממשלה. יש להם השלכות טכניות חשובות. יש, לא רק טכניות, השלכות מאוד מהותיות. יחד עם זה צריך להבין, למשל, את הדוגמה של צה"ל. אנחנו עובדים בשיתוף פעולה עם פיקוד העורף ביום-יום. כשלפעמים אומרים לי, תתנו לפיקוד העורף לפנות את החולים, אתם תראו. רגע, מי עושה את זה עכשיו? מי עשה את זה לפני שבוע? מי עשה את זה לפני שבועיים? חברת כוח אדם? פיקוד העורף, השותפים הנהדרים שלנו עושים את זה. אז
טוב מאוד שצהל נהנה מיוקרה, טוב מאוד שצהל נותן לנו תחושת ביטחון, אבל זה לא שיש לנו משבר פיננסי, נעביר את הניהול לצהל, ויש לנו מחר משבר מים, אז נעביר את הניהול לצהל. צהל הם שותפים טובים, אבל צריך לזכור, זה לא כוח עבודה זול. החיילים והקצינים זה לא כוח עבודה זול. מה שאפשר לעשות בלי צהל, עושים בלי צהל, מה שצריך שיתוף פעולה שלהם, וכמו שאמרתי, אנחנו עובדים איתם ככה, אנחנו נמשיך בשיתוף הפעולה. אם היית מקבל החלטות יחיד, היית מכריז על מצב חירום היום בערב? לא. לא הייתי מכריז על מצב חירום. אני חושב שאנחנו עושים, כמו שאמרתי, בגלל המחיר הכלכלי, כל הצעדים האפשריים, את כל הצעדים האפשריים על מנת להימנע מסגר כללי, שמצב חירום בעצם במילים אחרות זה גם סגר. אבל אני חייב לומר שכל פעם, כמו שאמרתי, שאני רואה את המאבקים ומצרים את ידינו, לזה התכוון כנראה סגן השר קיש, כשהוא אמר, אנחנו פה נלחמים. ואל תוך הגב שלנו משחררים צרורות כל הזמן, אם זה במסווה של ביקורת לגיטימית על משהו שאנחנו עושים לא טוב, ואני לא נגד ביקורת עוד פעם, אבל רבק, אנחנו בקרב. ואם זה בצורה של כל מיני נביאים מטעם עצמם שמתיישבים באולפן טלוויזיה, אומרים, איזה קורונה, על מה אתם מדברים, שפעת, קלה, החולים הקשים הם לא קשים, ואין באמת תמותה. פרופסורים שהפכו ליצנים רפואיים. אז באמת, מה מבחינת השר יולי אדלשטיין באמת יסמל את הטנקים ברמת הגולן ותחושת החירום? אנחנו כמעט על 2,000 נדבקים, היינו בשבוע שעבר עשרות של נפטרים לצערנו, ואנחנו גם מתקרבים לקו האדום של 250 חולים קשים. מתי אדוני השר ידפוק על השולחן ויגיד, זאת העת לסגור את המשק? אני אגיד לך אפילו בלי כל קשר למספרים. עם ההחלטות שסוף סוף העברנו בממשלה, באיחור רב, כי לפני זה כל הניסיונות של משרד הבריאות להביא המלצות נתקלו באמירות שגם אתה שמעת, אין מונשמים, אין קשים, פאניקה מיותרת וכן הלאה וכן הלאה. סוף סוף העברנו החלטות, וגם הן בעצם לא מיושמות. עדיין יש דיון על בתי ספר, עדיין לא ברור מה יהיה בכנסת עם חדרי כושר. יש קו אדום מסוים? אם החבילה הזאת שהבאנו עכשיו תיפגע ותקוצץ ותשופר במרכאות, אז כנראה שאנחנו נצטרך לעשות דיון מאוד מאוד רציני, איך אנחנו מביאים סגר כללי. כי יש גם דעה שאומרת, שכל הדשדוש הזה הוא לא נותן כלום. אם זה יקרה, אז אנחנו נדבר, הדיון, אני מתכוון, תוך כמה ימים. תוך כמה ימים יכול להיות, עלול להיות דיון על סגר כללי? אל תתפוס אותי במילה, כי אני, כמו שאמרתי בעצמי, מאוד לא אוהב כשהציבור מתבלבל. אני לא רוצה מחר, בעקבות דברי שר הבריאות, אנשים שירוצו לחנויות לקנות שימורים. זה לא המצב כרגע, אבל אני חוזר ואומר, אי אפשר לשבת על הידיים ולחכות שיקרה לנו נס. חודשיים חלפו מאז התיישבת על כיסא שר הבריאות. אתה מצטער שלקחת על עצמך את התפקיד הזה? ודאי שלא. אני ידעתי למה אני נכנס. אילו הייתי רוצה לנוח, תאמין לי, ראש הממשלה הציע לי לבחור כמעט מכל התיקים שעמדו לרשות הליכוד. ויכולתי למצוא תיק נחמד ולנוח כרגע, גם לא בטוח שבשעות כאלה שאנחנו פה מקיימים את הרעיון, הייתי בכלל במשרד. שכבר אבל, על האתגר הבא? אבל האתגר זה בדיוק שלא. אני חושב שמה שקרה כאן, שכל מה שעברתי במערכת הפוליטית בתפקידי שרות ובכנסת, בתפקיד יושב ראש הכנסת, הכינו אותי בצורה אופטימלית לאתגר הזה שיש מולי עכשיו כאן במשרד הבריאות. ואני מבין את האחריות. והאחריות היא על הכתפיים שלי. קל מאוד לפזר סיסמאות ולתקוף ולומר אילו רק אני הייתי. אבל מה לעשות שאני כאן, עם האחריות, עם הסמכות, עם המון שותפים נהדרים, אבל בסופו של דבר אני מבין שההצלחה כאן זה לא אם אני אצליח למכור לעיתונאים שהצלחתי במשרד. כל עם ישראל ידע במבחן התוצאה אם הצלחנו או לא. אדוני השר יולי אדלשטיין, תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה לכם. כן, כאמור, זה היה עוד לילה סוער של עימותים בהפגנות בתל אביב ובירושלים. המשטרה עצרה 28 מתפרעים, ונראה שלפי שעה ההפגנות מתכוונות להימשך. הנה הדיווח של אמיר אטינגר. לא עם הימורים על החיים ועל הפרנסה של כולנו! המחאות נגד הממשלה נמשכו הלילה בין שבת לראשון, זה השבוע השני ברציפות.
אלפי מפגינים מילאו את שני מוקדי ההפגנה מול מעון ראש הממשלה בירושלים ובגן צ'רלס קלור בתל אביב. בשני המוקדים הסלימה ההפגנה לעימותים שוטרים ולמעצר מפגינים. 28 בני אדם נעצרו בסך הכל. שוטר אחד נפגע מגז פלפל שוטז עליו, וצירי תנועה נחסמו על ידי המפגינים בשני הערים. ההפגנה בתל אביב, שהוצגה בהתחלה כאפוליטית, הפכה במהירות לקולנית ואלימה, וגלשה ממוקד המחאה על רחובות העיר וכיכר הבימה. המפגינים ביצעו מעשי ונדליזם, ביניהם ניפצו שמשות בסדרות רוטשילד והציתו פחי אשפה ברחבי העיר. בסרטון שצולם על ידי דוברות המשטרה אמש במחאה, ניתן לראות צעירים מפעילים אלימות כלפי השוטרים, ואף צעיר אחד אשר העיף ציוד משטרתי וברח אל בין ההמון. כן, כך אתמול בהפגנות, ואנחנו רואים עכשיו שלום לך, עורך הדין יוסי פוקס. מה אנחנו יודעים על הגופים שמעורבים בהפגנות הללו? טוב, כפי שתמיד היה מאז ומעולם, הקרן החדשה על כל גרורותיה מעורבת עמוק ביותר בכל ההפגנות של השמאל הקיצוני, זה לא התחיל היום. הרבה פעמים יש כאלה שבאמת מגיעים להפגין מאיזה כאב, באמת בעיה כלכלית שלהם, הם לא מודעים לזה שבעצם עושים עליהם סיבוב. אפשר לראות את זה בשלטים, רוב השלטים. שיש באירועים האלה, היינו הפגנות אלימות, זה שלטים ש... כן, אנחנו מיד, נהיה איתך, נשפר את, את הסאונד, אנחנו נעבור בינתיים לעניין הבא. אחרי התקפלות הממשלה בסוף השבוע, מסעדנים מוכרים הודיעו שימשיכו לפעול גם אחרי יום שלישי וימחו מחוץ למעון ראש הממשלה. נתניהו זימן אותם לפגישה הערב בלשכתו, ואנחנו אומרים ערב טוב לאודי מאירי, שף ומנהל מסעדת הדגים הזקן והים. שלום, ערב טוב. ערב טוב. היה בלגן שלם בסוף השבוע, מסעדנים חשבו שיסגרו אותם ביום שישי אחר הצהריים, חשש מזריקה של סחורות, אני מניחה שלא הבנתם איפה זה נופל יש עליכם. יש אי בהירות מלאה, לא ברור שום דבר, אין תוכנית מסודרת לכלום. זה כאילו שלחו קלף, תפתחו, תסגרו, תסגרו, תפתחו. כשהלחץ שהפעלתם על הממשלה עבד בסופו של יום, עבד עזר זמני, לדחות אז, את ה... הרווחנו סוף שבוע של למכור עוד, עוד קצת מהסחורה שקנינו, אבל עדיין זה, זה טיפה בים יחסית למה שקורה. אנחנו, אני אישית מחזיק מסעדה גדולה של מעל 120 עובדים עם 1,000 מקומות ישיבה. אני לא מצליח להבין מה, איפה האיפה ואיפה, למה מסעדות שיש להם יכולים לעמוד בתו סגול ובתנאים רחבים ו... כן. ויכולים לעמוד בתנאים הרבה יותר טובים מבתי מלון או חדרי אוכל בבתי מלון או מאיקאה או חנויות למיניהם, למה דווקא מסעדות לסגור? בעיקר מסעדות שעוד יש להם חללים בחוץ ומרחקים בין השולחנות. כשאתה יכול להבין למה בכל זאת יש... כרגע הממשלה לא לגמרי יודעת מה מקור ההדבקה של רוב הנדבקים. כלומר, אנחנו יודעים שמדובר בחללים סגורים. אולי הפתרון צריך להיות להעביר את הסועדים החוצה? זה פתרון שיכול להניח את הדעת מבחינתכם? במתווה הקודם נאמר שהרשו לנו לשים, להכלס 20 אנשים בפנים ו-30 אנשים בחוץ. ה-30 אנשים זה לא קשור לקשר לחלל שנמצא, זאת אומרת, אם זה חלל של 1,000 מטר או חלל של 3 מטרים, אז זה, אותך, זה מה שהם קבעו שצריכים להכיל אנשים. אני לא רואה בזה שום היגיון, אני לא רואה בזה שום תוכנית מסודרת, זה כאילו שלפו שפן מהכובע, תפתחו, תסגרו, החזרנו אנשים מחלט, החזרנו אנשים מעבודות אחרות, קנינו סחורות במאות אלפי שקלים. כשהנציגים שלכם באמת נפגשים הערב עם ראש הממשלה, מה הם הולכים לדרוש שם היום? אני משער שהם הולכים לדרוש דבר ראשון שקיפות. היום יצאו אחוזי הדבקה של משרד הבריאות פרסם, ובסך הכל 4% הדבקה במסעדות ובתי קפה, שברובם הגדול זה, אני משער, מקומות קטנים וצפופים. צריך לעשות איזשהו סטנדרט לפי מרחק, לפי כן. שטח, לפי... כשראינו באמת בשבועות האחרונים, אני בכל מקרה ראיתי, שלא כל המסעדות שומרות על ההנחיות, הרבה מסעדות מפצלות את החללים, לא כל המלצרים נמצאים עם מסכות. איפה עובר הגבול בין הרצון הבאמת אמיתי שלכם להתפרנס לבין השמירה על שלום הציבור? אני בטוח, אצלנו בטוח, וגם בכל מסעדות וכל המסעדנים שאני מכיר וכל השפים שאני מכיר, והם שומרים כמה שיותר על כל ההנחיות וכל הדברים האפשריים. הלקוח בסופו של דבר הוא זה שמחליט. אם לקוח בא ורואה שבמקום שעובדים בו אנשים הם בלי מסכות, אז שלא ייכנס למסעדה. אבל זה לא העניין. זה העניין הוא בהחלט, אנחנו שומרים על התנאים שקבעו לנו של התו הסגול. כן.
למה פתאום עכשיו מחליטים מסעדות לסגור שאנחנו מגלים שרק 4% הם הדבקה, לעומת מקומות שיש להם אחוזי הדבקה הרבה יותר גבוהים ואותם נשאירים פתוחים. כן, אני מניחה שגם עניין הפיצויים, כלומר שלא לא לגמרי קיבלתם, חוץ ממענק העצמאים, לא היה באמת פיצוי הולם למסעדנים. לא היה פיצוי, נקרא לזה נקודה, לא היה פיצוי. המסעדנות עובדת על אחוז מתח רווחים מאוד נמוך. ואנחנו עובדים עם חומרי גלם מתקלים שנהרסים והולכים לפח אם לא משתמשים בהם ואם לא מוכרים אותם. ואין שום פיצוי, אף אחד לא מדבר על פיצוי, לא יחסית למחזור ולא יחסית למה שעבדת בשנה שעברה ולא יחסית לכלום. כן. אודי מאירי, נקווה באמת שיגיע הפתרון המיוחל למצב הכל כך סבוך הזה. תודה רבה לך, תודה. תודה לכם, ערב. תודה. בית המשפט המחוזי בירושלים קבע הבוקר את לוח הזמנים למשפט של בנימין נתניהו. בסיומו של הדיון השני במשפט קבעה ראשת ההרכב, השופטת רבקה פלדמן פרידמן, כי ההוכחות יחלו בינואר 2001 בקצב של 3 דיונים בשבוע. מצוות ההגנה של נתניהו ניסו לדחות את הדיונים בשל הקורונה ובשל הקצב הדחוס של הדיונים. אנחנו חוזרים אליך. מה בעצם הולך, מה ההשלכות של הדבר הזה לגבי ראש הממשלה נתניהו להיות 3 פעמים בשבוע בדיונים? טוב, 3 פעמים בשבוע, סליחה, כן, בדיונים. זה בהחלט, זאת תהיה משימה לא פשוטה. אולי רק מילה אחת על הדרמה שהתחוללה הבוקר בבית משפט המחוזי, מה שהיה אמור להיות דיון פרוצדורלי לחלוטין, הפך להיות דרמטי כאשר באי כוחו של אלוביץ' הציגו לבית המשפט שבעצם התמלילים, שהם הראיות של התביעה, לא תואמות להקללות, להקלטות, והדברים שנמחקו מאותם תמלילים, הם דברים שהיו יכולים להפליל את החוקרים, משום שהם עשו דבר שהוא אסור, וזה שהם ניסו בעצם לגרום לאלוביץ' לסלק את עורכי דינו, על מנת שיוכל להגיע איתם להסדר. עכשיו, בית המשפט ביקר את התביעה בחריפות, צריך להבין, והוא שואל את פרקליטת, את התובעת, גברת בן ארי, האם גברתי הקשיבה לכל ההקלטות? כי אולי יש עוד הרבה תמלילים חסרים. ביונה, אני אישית לא. ובית משפט ממשיך ומקשה, האם כל החומר החקירה הוא עבר לסניגורים של נתניהו ואלוביץ'? זה נראה לא טוב. מבחינת התביעה, אני יכול להגיד לכם, התחילו פה ברגל שמאל, וכשאנחנו דיברנו לפני תקופה ארוכה על חשש שיש פה אולי תיקים תפורים, לפחות במה שנראה בדיון הראשון שעוסקים בראיות, שיש פה דברים שאומרים דרשני. כן, מדהיג, מדהיג מאוד. תודה רבה לך, עורך הדין יוסי פוקס. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, כאמור, פקח בעיריית ראש העין גילה בביקורת עבירות בנייה בנכס של התובעת בתיקי נתניהו, ליאת בן ארי, ומצטרף אלינו עכשיו יאיר אלטמן, כתב המשפט של ישראל היום. שלום, ערב טוב. ערב טוב. אתה עם הפרטים בעניין הזה. ליאת בן ארי, התובעת הראשית במשפט של נתניהו, ומי שממש במקרה עומדת גם בצמרת האכיפה הכלכלית, כן? בפרקליטות, פחות אוכפת, כך זה נראה, כשמדובר בכלכלה שלה. מסתבר שבן ארי ביצע בעצם עבירות בנייה בנכס שרשום על שמה בראש העין. היא למעשה חילקה אותו, מה שנקרא פיצול, ככל הנראה על מנת לקבל יותר שכירות. אנחנו זוכרים אגב מועמדים לתפקיד הרמטכ"ל שאיבדו את התפקיד בגלל עבירות בנייה כאלה ואחרות. מה שמרתיח פה אולי זה שהיא עומדת, באמת, זה בדיוק התפקיד שלה, כן? היא המשנה לפרקליט המדינה לאכיפה כלכלית, היא אמורה בין היתר אמונה גם על עבירות כאלה. מה שנקרא החתול ששומר על השמנת. לא פחות מפתיע אגב, זה ההתכתבות שחשפנו בין הפקח שגילה את העבירה, שבעצם ההתכתבות הפנימית בעיריית ראש העין, שהוא שואל, הוא נאלץ לשאול על ידי הממונים עליו, האם להמשיך בהליכי האכיפה או לא, כי בכל זאת מדובר בבן ארי. מרגיז לא פחות אגב, זה התגובה שהעבירה לנו בן ארי עצמה,
באמצעות משרד המשפטים, שבה היא לא מכחישה את העבירה, היא אפילו מודע בה, אלא היא אומרת, זה לא משמש אותי למגורים, כאילו שזה משנה, כן, אם זה דיירה על ההשקעה או לא, ושהיא לא מודעת ולא מתערבת בנכסים של בעלה, שזה גם כן לא משנה, כי היא רשומה יחד איתו בבעלות משותפת על הנכס. זה טיעונים שהם מתממים, הם לא רלוונטיים, ואם יורשה לי להוסיף, הם אפילו מגוחכים. כן, יאיר אלטמן, הכתב המשפטי של ישראל היום, תודה רבה לך, תודה. תודה רבה. ועכשיו מצטרף אלינו השר לביטחון הפנים, אמיר אוחנה, חבר הקבינט המדיני-ביטחוני. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב ליטל וערב טוב למאזינים, התגעגעתי אליך. אנחנו גם התגעגענו אליך. נתחיל אולי לדבר קצת על ההפגנות האלימות במהלך סוף השבוע האחרון. 28 עצורים בהפגנות גם בירושלים, גם בתל אביב. הפגנות משולחות רסן, פגיעות בשוטרים, אלימות כלפי עיתונאים. איפה המשטרה בכל העניין הזה? המשטרה היא זאת שביצעה את 28 המעצרים וגם את הפיזור בכוח, כאשר אנשים עברו מהפגנה לאלימות ולמעשה גם תקפו שוטרים. ראיתם את השוטר איתמר אוחיון, אם ראיתם בסוף השבוע את הכתבה באחד הערוצים האחרים. הכתבה קוראת הלב, האלימות שהוא חטף שם, הלינץ' שביצעו בו, ממש לינץ'. שני שברים שהוא סובל מהם. זו לא הפגנה, זה לא מחאה. זו אנרכיה, זה מה שראינו בשבוע שעבר. בהחלט מקובל עליי שהיו חלק מהמפגינים שבאו באופן תמים כדי להפגין, אבל הם נחטפו על ידי קהל אנרכיסטי שהקה שוטרים, שתפס את המחסומים וזרק עליהם, שהקה במקלות שוטרים, שהשליך לעברם חפצים, שעשה פרעות אחר כך בבתי עסק, שמנסים לשרוד בתקופה הקשה הזאת והפך כיסאות שם וגרם נזק. אז ההפגנות הללו הם לא רק אנרכיה, לא רק אלימות כלפי שוטרים וכלפי עיתונאים, אלא גם סכנה לציבור, סכנה בריאותית. ראינו שהיה חולה מאומת בהפגנה בסוף השבוע שעבר בכיכר רבין. אולי הגיע הזמן לעשות סוף להתקהלויות הללו? חד משמעית, אני סבור שאי אפשר להסביר לציבור איך אנחנו עושים התקהלויות של מעל 20 אנשים בשטח הפתוח לכל סיבה אחרת, אבל להפגנות כן. אז יש מי שיאמרו, אבל זה חופש ההפגנה, יש מי שיאמרו, זה היועץ המשפטי לממשלה, כן? מנשמת הפה של הדמוקרטיה וכו'. מה, ועבור אדם להתפלל בבית כנסת, זה לא חלק בזכויות היסוד שלו? ועוד ועוד ועוד. אי אפשר להסביר את זה, וגם עזבי עכשיו, השכל הישר, היגיון, אנשים, אנחנו מתמודדים פה עם מגפה עולמית, זה לא המצאה ישראלית, לא המצאה של הליכוד, זה מגפה עולמית. העולם, אני חושב שכבר הגענו לרבע מיליון מתים, אם אני לא טועה, או שזה רבע מיליון חולים. בכל אופן, מספרים אדירים, כן. של מתים, ואנחנו מנסים להגן על הציבור. ובכל זאת, אם נתעכב רגע על אותן ההפגנות, כן. אתמול היה אחד המפגינים, נציג יוצא העדה האתיופית, שאמר, אם זו הייתה הפגנה של הקהילה האתיופית, המשטרה ככל הנראה הייתה נוהגת בצורה קשה יותר, תקיפה יותר. יכול להיות שאנחנו ראינו את הטרוניות הללו מגיעות גם מהציבור החרדי, יכול להיות שכשמדובר בהפגנות שמאל, המשטרה מקלה? אני אכן חושב שיש מקום, כשאנחנו מגיעים לרמות כאלה של אנרכיה ותקיפות שוטרים וכולי להפעיל כוח, אני יכול להגיד לך שבירושלים למשל, הפעילו בהפגנות האחרונות מכתזיות, שזה אותם מכונות שמשפריצות מים בזרם גבוה לפיזור הפגנות. שאלתי, מתי הפעם האחרונה שהשתמשו במכתזית בירושלים? אז התשובה היא לפני יותר משנה. כך שהמשטרה כן מפעילה כוח, פרשים, סוסים, וגם מעצרים, ואת רואה שמבוצעים מעצרים. אני באמת קורא לציבור, זה בסדר למחות, זה בסדר להפגין. היום אנחנו גם בשנת 2020, יש הרבה אמצעים לעשות את זה. יש תקשורת ממוסדת, יש תקשורת חברתית. אבל אולי לא בעידן כזה של קורונה. הנגיף לא יודע להבחין בין ימין, שמאל, חילונים, דתיים, מחאה או הופעת רוק. אז אם לא הייתם הולכים להופעת רוק בעת הזאת, מתוך ציפייה שאלפי אנשים שמתקהלים יחד, בלי מסכות, בלי מרחק, כן. ידביקו אחד את השני, אז גם להפגנות, זה אותו סיפור בדיוק. כן, בערב שבת הוצאת המכתב ליועץ המשפטי לממשלה, ושם תחת בו האשמות, כי הוא לא עושה מספיק כלפי האיומים שמקבל ראש הממשלה ובני משפחתו. אין חשש שהסלחנות הזו תוביל ניסיון לרצח הפוליטי הבא? לא רק שיש חשש, אני אגיד לך יותר מזה, אני חושב שאלמלא היחידה להבטחת אישים, אני לא חושב, אני בטוח שמישהו היה קם ועושה מעשה.
אני רואה את השנאה, אני רואה את הקריאות, זה לא קריאות מרומזות שצריך לעשות פעליהם פרשנויות, זה קריאות לרצח מפורשות. ולצערי הרב, מי שנטל לעצמו את הסמכות להורות על כן פתיחת חקירה או לא פתיחת חקירה בעבירות של הסתה לאלימות, זה היועץ המשפטי לממשלה. אני מחיתי נגד ההחלטה הזאת, אני חושב שהיא לא הייתה צריכה להתקבל, ואני כופר בה. אני למעשה חושב שהמשטרה צריכה לעשות את עבודתה, ואני מצפה ממנה לעשות את עבודתה, ובכל מקרה כזה, לטפל במלוא חומרת הרצינות. כתבתי את המכתב הזה גם ליועץ המשפטי לממשלה וגם לראש השב"כ, שאחראי על ההבטחה של ראש הממשלה, ואני באופן אישי מאוד מודאג. כן, אין ספק שצריך לעשות משהו. אתה אמרת, השר אוחנה, שתוך חודש אתה תמנה מפכ"ל חדש. אני אודיע על המועמד שלי. תודיע על המועמד. זה ייקח תהליך עד שהוא ימונה בסופו של דבר. כן, מה שאני רוצה לשאול אותך זה האם לאור הבלגן בצמרת המשטרה נשקלת האפשרות להביא מועמד מבחוץ? אני כרגע בוחן באמת את כל האפשרויות. יש יתרונות להביא מישהו שיש לו רקע במשטרה ומכיר את עבודת המשטרה, ויש יתרונות להביא דווקא מישהו מבחוץ עם ראש אחר. כאמור, בתוך 30 יום אני אקבל את ההחלטה ואני יודע מי המועמד שלי, שיוביל יחד איתי את המשטרה. לי יש עוד דברים, אני שר לביטחון הפנים, אז יש לי גם את שב"ס, יש לי גם את כיבוי והצלה ועוד, אבל בהחלט אני חושב שיש דברים שצריך לתקן, יש דברים שצריך לשנות, ואנחנו גם נעשה זאת. רק קצת סבלנות. כן, צריך סבלנות, ואני רוצה ברשותך להתייחס גם לבלגן כרגע בקבינט הקורונה, לחילוקי הדעות בתוך הממשלה. הדבר הזה יוצר בלבול מאוד מאוד גדול. אומר לנו היום שר הבריאות יולי אדלשטיין, אנחנו מרגישים שיורים לנו צרורות בגב, ממש כך. אתה לא חושב שהדבר הזה רק, שכל אי הבהירות וחילוקי הדעות בתוך הממשלה עצמה משאיר גם את הציבור מבולבל? תראי, בסופו של דבר בממשלה מתקבלות החלטות. הבעיה היא שתוך כדי התהליך חלק מהשרים מדליפים, לפעמים ממש תוך כדי ישיבת ממשלה, וההדלפות לא תמיד מדויקות, ולפעמים יש דיסאינפורמציה, זה באמת יוצר בלבול לציבור. מה שעוד יוצר בלבול וחוסר אמון בקרב הציבור, זה שלא תמיד ההחלטות שמשרד הבריאות ממליץ והממשלה מקבלת, שקופות במובן זה שלא תמיד רואים את הנתונים, לא תמיד רואים מדוע החליטו על סגר בעיר זו ולא בעיר אחרת, שגם בה יש תחלואה. ויש נימוקים וסיבות טובות, לצערי, זה לא מתווך מספיק טוב. שיש גם לא מעט חילוקי דעות בתוך הממשלה, כלומר, אולי ממשלת המעבר כבר הייתה יותר יציבה מהממשלה הנוכחית. קודם כל, ככל שהממשלה היא יותר הטרוגנית, אז בוודאי יותר קשה לתפקד בה. וזו הממשלה שאנחנו חווים. ממשלות אחרות שהיו יותר הומוגניות, בוודאי תפקדו ביעילות רבה יותר, אבל זה המחיר אחרי שלוש מערכות בחירות, שהציבור למעשה לא הצליח להגיע למסקנה חד משמעית, אז התכנסו שני הניצים שהיו ניצים עד לאחרונה, כחול לבן והליכוד, והחליטו עד כאן די למען הניצחון שלנו את הקורונה. כן. כי זה המאבק הכי חשוב שמנהלים כרגע. אנחנו צריכים לשבת יחד, ואני מקווה מאוד שנלמד גם לעבוד יחד. כרגע זה לא נראה. כרגע זה נראה כמו חגיגה אחת גדולה. אני רוצה לדבר איתך גם על הבחירות בארצות הברית, בעוד פחות מארבעה חודשים, בחירות בארצות הברית. מה קורה עם תוכנית החלת הריבונות? איפה זה עומד כרגע? אנחנו בהחלט אמרנו, אני חושב שכל חברי הליכוד תומכים, מייחלים, מחכים לראות את החוק הישראלי מוחל על אזורים נרחבים יותר. כרגע המאמץ העיקרי הוא מאמץ הקורונה. זה באמת דבר שלא רק בארץ, גם בעולם, מקדישים לו את מלוא תשומת הלב. אין חשש מפספוס ההזדמנות שיעלה נשיא חדש? יש חשש. אני חושש מהדבר הזה, שיש לנו פה חלון הזדמנויות שחבל יהיה מאוד לפספס. אני מקווה שלא נפספס אותו, אבל אני יכול להגיד לך שבאמת, השעות האלה שאנחנו מקדישים לנושא הטיפול בקורונה, זה דבר ש... עזבי אני שר חדש, אבל גם ראש הממשלה לדעתי לא חווה באף אירוע אחר. זה באמת אירוע של פעם במאה שנה, אם לא אפילו יותר מזה. כן. והמאמץ הוא מאמץ להגן על עצם קיומה של כלכלת ישראל, בריאות הציבור. אלה דברים שבאמת גוזלים את מלוא תשומת הלב של הממשלה. כן, בית המשפט מבקש היום מראש הממשלה נתניהו, החל מינואר, להתייצב שלוש פעמים בשבוע למשפט, לדיונים. אתם לא חוששים שהדבר הזה יפגע בתפקוד שלו? אני אגיד לך מה, האמירה הזאת שראש הממשלה לא יוכל לתפקד
תחת משפט, נאמרה גם קודם, אמרו, הוא לא יכול לתפקד תחת חקירות. ראש הממשלה הוכיח שגם עם שתי ידיים קשורות מאחורי הגב ועיניים עצומות, הוא מצליח להביא את ישראל להישגים הרבה יותר גדולים מאשר כל יריב שנראה בזירה הפוליטית, ולכן אני בטוח שהוא ימשיך בדרך הזאת להוביל את ישראל בכלכלה, בביטחון, ביחסי החוץ, ובכל התחומים האחרים, לעבר הצלחות חדשות וסיים חדשים. כן, כשהפרקליטה של שאול אלוביץ' חושפת היום בדיון תמלולים שהסתירו מחדר החקירות, שוב אנחנו רואים את הסיאוב בתוך המשטרה, בתוך מערכת המשפט. במקרה הזה זה הפרקליטות. התמלילים למעשה שהפרקליטות לא חשפה במלואם, והיו צריכים חלק מהפרקליטים, לפי מה שהבנתי, לתמלל בעצמם, וגילו שם דברים מאוד, איך נקרא לזה, מלוכלכים. דברים שלא צריכים לעשות במדינה דמוקרטית, במערכת משפט שחותרת אחר האמת. ואמרתי כמה פעמים, אני חושב שבמקרה הזה, מערכת אכיפת החוק לא חתרה אחר האמת, היא חתרה אחר ראשו של נתניהו. זה מצער מאוד, וזה דורש תיקון, והתיקון הזה יעשה. כן, כשבתור שר משפטים לשעבר, האם ראוי בעיניך שפרקליטת מיסוי וכלכלה ליאת בן ארי תמשיך בתפקידה לאחר שנחשף שבוצעו עבירות בנייה לכאורה? אם זה אכן הדבר שקרה, אני חושב שזה בושה וחרפה שמי שמטיפים כל היום לניקיון כפיים ותואר מידות ושמירת החוק וממציאים תיקים שלא היו, הרי העבירות האלה שהם הגישו את כתב אישום נגד ראש הממשלה, חסרות תקדים בארץ ובעולם, פתאום מתגלים בכלכלתם, ובהחלט אני חושב שאין מקום שהיא תמשיך לשרת שם. השר לביטחון הפנים וחבר הקבינט המדיני-ביטחוני אמיר אוחנה, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה לכם. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך הרעיון המיוחד עם הבכיר ברשות הפלסטינית, הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו לראשונה מאז החל משבר הסיפוח, מאיים גורם רשמי ברשות הפלסטינית, וכפי הנראה בתיאום עם אבו מאזן, כי הרשות תשוב למאבק אלים אם ישראל תתקדם עם תוכנית החלת הריבונות. שלום וערב טוב לראש הדסק לענייני ערבים, ברוך ידיד. שלום ליטל, ערב טוב. אתה פוגש את אותו בכיר, ומה הוא אומר לך? כן, מחמוד הבאש, זה האיש, הוא אחד היועצים הקרובים ביותר לאבו מאזן, איש אמונו. אני יכול להניח שהדברים שהוא אמר היו לפחות בידיעתו של אבו מאזן. פגשנו אותו במשרדו ביום חמישי האחרון. ובין השאר שמענו מסרים מאוד מאוד מעניינים מהמנעד רחב מאוד, נכונות למסע ומתן עם ישראל, אם היא תבטל את תוכנית הסיפוח, עד כדי חזרה למאבק המזוין. ככל שאני יכול לבדוק לאחור, החל ממשבר הסיפוח, זאת הפעם הראשונה שגורם פלסטיני אומר למצלמות ישראליות, אנחנו הולכים למאבק המזוין, אם וכאשר. אני מציע שנראה את הכתבה, היא מעט ארוכה, נשמע את הרעיון איתו, ולאחר מכן נדגיש עוד שתיים או שלושה מהנושאים שכדאי לספר לצופים. מחמוד אבש. יג'ב אנ יעלם אל-ג'מיע. אל-קאדה אל-פלסטיני ושעב אל-פלסטיני יורידונה סלאמן חקיקי מע ישראל. נחנו נורידו סלאם קאים על אל-עדל וקאים על אל-שרעיה אל-דוליה وفق ما تم الاتفاق عليه سابقا ووفق ما اعتمدته المرجعيات السياسية الدولية لا نريد أن يتألم أحد ولا نريد أن يشعر أحد بالظلم لكننا أيضا لا نريد أن نشعر نحن بالظلم الرؤية الفلسطينية للسلام كما أعلن الرئيس أبو مازن في أكثر من مرة هي رؤية قائمة على حل الدولتين إذا كان حل الدولتين أمراً واقعاً الجميع سيعيش بسلام إذا أصبح حل الدولتين أمر بعيد الخيارات الأخرى ستكون شديدة الصعوبة قطع العلاقات مع الإدارة الأمريكية وقطع العلاقات مع الحكومة الإسرائيلية كان قراراً صحيحاً لأننا لا يمكن أن نستمر في علاقات لا معنى لها ولا قيمة لها إذا تراجعت أمريكا إذا تراجعت الإدارة الأمريكية عن القرارات الخاطئة التي قامت بها يمكن أن نعيد العلاقات معها وإذا تراجع نتنياهو عن مخططات الضم وأعلن
أنه لا تنفيذ لمخططات الضم، يمكن أن نجلس ونتفاوض. نحن لم نغلق الباب، نحن نمد أيدينا مرة أخرى. قولوا كلمة السر، لا ضم، ونحن نجلس غدا ونتفاوض على كل شيء. تراجعوا عن صفقة القرن، تراجعوا عن الضم، تعالوا نجلس وكل شيء يوضع على الطاولة وبلا شروط مسبقة. لن نتفق بنسبة 100%، ولكن على الأقل سنتجنب مزيدا من الصراع. لكن لا تحاولوا أن تفرضوا علينا نتيجة المفاوضات مسبقا وتقولوا عليكم أن تعترفوا بدولة يهودية. نحن نقول بلا شروط، هذا شرط، لا تضعوا علينا شروط. ثم ما دخلي أنا بماذا تسمي إسرائيل نفسها؟ إسرائيل حرة في أن تسمي نفسها ما تشاء، لكن أنا لا أعترف بشيء اسمه دولة يهودية. تعالوا نضع كل شيء على الطاولة بما فيها قضية اللاجئين. أنا أطالب بحق العودة، تعالوا نتفاوض، نجلس وما نتفق عليه يتم تنفيذه. لن يكون الشعب الفلسطيني وحده هو الذي يتألم، الجميع سيتألم مع الأسف. ولن نرفع الراية البيضاء ولن نستسلم، سنستمر في النضال. قاومناكم وحاربناكم 100 سنة، وليس لدينا مانع أن نحاربكم 100 سنة أخرى. ما بيننا وبينكم أن إسرائيل تحتل أرضنا، والشعب الفلسطيني كله سوف يقاوم هذا الاحتلال. والمقاومة الشعبية هي خيار استراتيجي لنا. كل فلسطيني هو مشروع مقاومة. نصيحتنا أن تحكموا العقل وأن تذهبوا إلى سلام حقيقي يجنبنا ويجنبكم مزيدا من المعاناة ومزيدا من سفك الدماء. إنه إذا أقدمت إسرائيل على الضم سيكون كل ما حدث خلال 100 سنة الماضية أمرا بسيطا بالقياس إلى ما يمكن أن يحدث. اللجوء إلى الكفاح المصالح هو أخذ الخيارات المفتوحة. إذا كنتم تريدون ذلك لن يكون هناك خيارات. الأمر يعتمد على ماذا ستقرر إسرائيل. هل تريدون منا أن نعود إلى الكفاح المسلح؟ هل تريد إسرائيل منا أن نعود إلى الكفاح المسلح؟ قرروا أنتم، قرروا أنتم. ما قلتش لا، أنتم قرروا. إذا كانت إسرائيل تريد أن تضم الأرض الفلسطينية وتريد أن تستمر في الاحتلال، عليها أن تتحمل المسؤولية والتكلفة عن هذا الاحتلال. بكونك أحد المستشارين وكثير قريب على الأخ الرئيس أبو مازن، هذا حسب رأيك نحن ذهبين إلى مرحلة انهيار السلطة الفلسطينية؟ الجواب على هذا موجود في إسرائيل، في مكتب رئيس الوزراء الإسرائيلي، في الحكومة الإسرائيلية. أنتم الذين تقررون هل تريدون استقرار الأوضاع أم تريدون تدمير كل شيء. نحن لا نريد تدمير السلطة ولا نريد حل السلطة، ولكن إذا استمرت إسرائيل في سياساتها السلطة تلقائيا سوف تنهار. لن يكون هناك معنى لوجود سلطة بلا سلطة، لن يكون هناك معنى لوجود سلطة بلا أرض وبلا سيطرة وبلا سيادة. نحن لسنا سلطة بلدية، نحن سلطة سياسية. وحينها الرئيس أبو مازن يقول بشكل واضح، إذا أرادت إسرائيل أن تستمر في مشروع الضم فعليها أن تتحمل المسؤولية. السلطة الفلسطينية هي مؤسسة من مؤسسات منظمة التحرير، لو انهارت السلطة ستبقى المنظمة، والمنظمة هي التي تمثل الشعب الفلسطيني في الداخل وفي الخارج، واللي بدير حياة الناس، حياة 4 ملايين الفلسطينيين اللي في الضفة والقطاع. المسؤولية عن مين؟ المسؤولية حينها ستكون على إسرائيل. ضم 1% من الأرض الفلسطينية يعني أن على إسرائيل أن تتحمل مسؤولية 100%
عن كل المناطق الفلسطينية. 1% يساوي 100%. لو ضمت إسرائيل سنتيمتر واحد سنتعامل معها وكأنها ضمت كل الضفة الغربية وقطاع غزة. نختلف مع حماس، نختلف مع غير حماس، ولكن حماس جزء من الشعب الفلسطيني. الذي في حماس هو أخي وابن عمي وصديقي وجاري. المشهد اللي شاهدناه بين جبريل غجوب من هون وبين صالح عروبي من هون، هذا بداية تغيير جذري في المجتمع الفلسطيني؟ لا، هو هذا تعبير عن حقيقة الشعب الفلسطيني، مش تغيير. أبو مازن في كل بيت فلسطيني، حتى في بيوت حماس. כן, דברים קשים שהוא אומר לך, אותו בכיר ברשות הפלסטינית. שני משפטים שצדו את עיניי. אחד, ישראל למעשה, נאבקנו בכם 100 שנה, אנחנו יכולים להיאבק עוד 100 שנה, הם לא מכירים במדינה יהודית, וגם הוא אומר, כל פלסטין היא פרויקט של התנגדות. כל פלסטין. נקודה חשובה, בהיעדר הכרה הפלסטינית בישראל כמדינה יהודית, אין שום פער לדבריו, ושוחחנו על זה במסדרון, בין פתרון המדינה האחת לפתרון שתי המדינות. צריך לומר שמדובר פה בדף מסרים מנוסח היטב. הרשות הפלסטינית במסגרת המעמד שלה מחפשת כל במה כדי לומר את הדברים, ובכל זאת לראשונה אומר גורם כזה בכיר, ייתכן שנחזור למאבק המזוין. כן, דברים חזקים מאוד, ואולי בניגוד לכל מה שאבו מאזן אומר מעל לכל במה, קריאות השלום שלו, הנה האמת בפנים. ברוך ידיד, תודה רבה לך, בבקשה. תודה. אנחנו סיימנו, תודה רבה לכם שצפיתם. מיד אחרינו הפטריוטים, ובעשר האולפן הפתוח עם בועז גולן. המשך צפייה נעימה ולהתראות.